חברים וחברות יקרים, בלילה שעבר מרצח בן עוולה ירה בדם קר במתפללים בבית הכנסת בנווה יעקב בירושלים, ורצח בדם קר 7 יהודים, נשים, גברים ונערים, ופצע 3. היום פעם נוספת בעיר דוד בירושלים נפצעו אב ובנו מירי נפשע של מחבל ינוקה שיענק משד אמו שנאה ועוד שנאה ועוד שנאה. זהו המחיר הבלתי נגמר שאנו משלמים בכדי לחיות כיהודים חופשיים במדינה יהודית ודמוקרטית. אנחנו אמנם יחסית מעטים היום, רבים נשארו בבית כי קשה להכיל את האסון הנורא. זכרו, תמיד תזכרו, עדיף מיעוט נחוש שלעולם אבל לעולם לא נכנע שחי בדמוקרטיה ליברלית מאשר רוב מוחלש שחי בדיקטטורה פשיסטית. ברשותכם נעמוד דקה דומייה לזכרם של הנרצחים, כמו גם נשלח מכאן תנחומים למשפחות השכולות ונתפלל להחלמתם המהירה של הפצועים. נבקש מכולם, מי שהביא נרות שידליק נר, מי שלא שידליק את האייפון שלו, את הפנס, ובואו נעמוד דקה דומייה לזכר הנספים. תודה לכולם, אנחנו נמשיך ביחד, כולנו ביחד, עד הניצחון. אחרת גם אם אדמתי בוערת
מילה בעברית חודרת אלוהי אל נשמתי בגוף כואב בלב רעב כאן הוא ביתי אני רוצה להזכיר לכולם למה אנחנו פה. חירות, שוויון, איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. שלום לכולם. הלב נקרא למשמע הפיגועים המחרידים בירושלים. אנחנו כאן מפגינים ומפגינות ומוחים, אבל עושים את זה כשמשפחות הנרצחים בלב שלנו. מילים לא יוכלו לרפא, אבל אנחנו שולחים חיזוקים למשפחות ומתפללים להחלמת הפצועים. עוד מוצאי שבת בו עשרות אלפי אנשים בוחרים לקום מהספה ולצאת לרחוב. דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, גברים, נשים, סטרייטים, להט"בים, יהודים, ערבים, סטודנטים, תלמידי בית ספר, בתל אביב, בירושלים, בצמתים, בגשרים ועוד. יוצאים וזועקים בקול ברור, השר לוין, הרפורמה שלך מאיימת לרסק את הדמוקרטיה הישראלית. ממשלת ישראל, את מי את מייצגת? עבור מי את פועלת? איך יכול להיות שאני, יובל אוחיון, האזרח הקטן, מרגיש שאם תעבור הרפורמה כמו שהיא, אין מי שיגן עליי. אין מי שיגן עליי מאפליה, מפגיעה בחופש הדת שלי, בחופש הביטוי שלי, בחופש העיסוק שלי, בשרירות לב, ממסור פנים. שלטון הרוב אינו אומר רמיסת המיעוט. רוב הוא זמני, דמוקרטיה היא על זמנית. הרפורמה המוצעת אשר נחקקת בהליך בזק, תוך התעלמות מהייעוץ המשפטי ושימוש בכל טריק שקיים על מנת לקדם אותה בהקדם האפשרי, אשר נחקקת מבלי להידרש לדעות המומחים, אותה רפורמה מאיימת להפר לגמרי את האיזון בין שלוש הרשויות ולהפקיר את אזרחי ישראל, אותנו, לכוחו המוחלט והבלתי מוגבל של הרוב הזמני אשר ישלוט במדינה. לא עוד שלוש רשויות המבקרות ומאזנות אחת את השנייה, אלא רשות אחת שתשלוט בכולן. אנחנו כאן כדי להילחם ולהזכיר לכנסת ולממשלה. אנחנו נלחמים עבור הדמוקרטיה. לא ימין, לא שמאל, דמוקרטיה לפני הכל.
אני מתכבד להזמין את חברת הכנסת לשעבר קולט אביטל. ערב טוב לכולם. הלב נחמר, אבל כל כך טוב. כל כך טוב שאנחנו יחד. אתמול ציין העולם את יום השואה הבינלאומי בהצהרות, בכנסים, בפרלמנטים, באוניברסיטאות, בבתי ספר. 60 שנה אחרי שהצבא הסובייטי שחרר את המחנה, את מחנה השמדה אושוויץ, ב-27 לינואר 1945, קבע האום את היום הזה בלוח השנה כיום הזיכרון לשואה ולמאבק באנטישמיות. אני מתייצבת כאן הערב כמי ששרדה את השואה ולאחריה חפתה את הרודנות של המשטר הקומוניסטי במדינה שבה נולדתי, ברומניה. אני מתייצבת כאן הערב בשם הוריי, מרים ואשר אברמוביץ' זיכרונם לברכה, שניהם שורדי שואה שבאו לכאן, למדינתנו החדשה, מדינה שקמה בצל השואה. הם הביאו אותי לכאן, ילדה קטנה, כדי שאגדל, כדי שאפרח במדינה יהודית ודמוקרטית. מדינה יהודית, כן. מדינת הלכה, לא. בדמוקרטיה, כן. באוטוקרטיה, לא. כמו ניצולי שואה אחרים, שכבודם נרמס עד אפר, האמינו הוריי בכבוד לאחר ובתקומת הפרט. הם האמינו בערכי היהדות, אמונה בערך האדם, בשוויון, בחירות ובצדק. ועבורם הייתה מגילת העצמאות, התגלמות התקומה, וכך כתוב בה. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. המדינה הזאת, עליה חלמו כל כך הרבה דורות, נקנתה בקורבנות רבים. 20% מהנופלים במלחמת העצמאות היו ניצולי שואה שהגיעו הנה ממחנות ההריגה ומגי הצלמוות. העיקרון המקודש של זכויות האדם הוא תולדה, של לקחי מלחמת העולם השנייה ושל השואה. לא נותר לי אלא לישון כאן הערב. כיצד ייתכן הדבר שדווקא אנחנו שהיינו אלה שמהם נשללו כל זכויות היסוד, אנחנו שתרמנו להעלאת האמנה הבינלאומית של זכויות האדם, כיצד ייתכן שאנחנו נהיה אלה שמבטלים את חוק כבוד האדם וחירותו? היום כולנו מביטים בכאב על הרס חלומם של המייסדים, על הרס מפעלם, על ריסוק הדמוקרטיה. אז באתי לכאן הערב מתוך אהבה ומתוך הרדה עמוקה לעתיד החלום וחלילה לריסוקו, לשברו. מערכת החקיקה, המהפכה המשפטית שאותה מנסה היום הרוב הרומס הדורסני להעביר בכנסת, מסוכנת לכל אחד מאיתנו. היא מסוכנת בגלל שהיא תהפוך ב-180 מעלות את המשטר בישראל. היא מסוכנת בגלל שהיא מנוגדת לכל ערכי היהדות. היא מסוכנת
והיא בלתי מוסרית בגלל שהיא תפגע במיעוטים, בחופש הפרט, בחופש הביטוי. היא תבטל את זכויות המיעוטים. היא מסוכנת בגלל שהיא תפגע אנושות במפלט האחרון של האזרח הקטן בפני עריצות המדינה, את בית המשפט העליון. היא מסוכנת בגלל שהיא תפגע בכלכלת ישראל, בכיס של כל אחד מאיתנו. כאישה שבילתה את רוב חייה הבוגרים בשירות החוץ, הייתי תמיד גאה לייצג את ישראל. גאה בהישגי המדינה, גאה בחברה הדמוקרטית שהצלחנו לעצב כאן, גאה בבית המשפט העליון, שהוא המגדלור שלנו, שזיכה אותנו בכל כך הרבה הערצה בעולם כולו. אז בצער ובמלוא האחריות, אני יודעת לומר לכם כאן הערב, שהרפורמה המתוכננת תגרור אחריה נזקים מדיניים. השלכותיה ותוצאותיה כבר נראים באופק. העיר ברצלונה, למשל, ביטלה בימים אלה את ברית הערים התאומות עם תל אביב. חברת פפאיה גלובל מוציאה כבר את כספיה מישראל, והיא לא היחידה. ואני רוצה להגיד לכם שהערב, כשאנחנו מתכנסים כאן, ובמשך כל השבוע, מתנהלות במקביל עצרות והפגנות בכל העולם, ואני רוצה להגיד לכם איפה. בוושינגטון, בברצלונה, בבאזל, בברלין, בבוסטון, בקיימברידג', בשיקגו, בסן פרנסיסקו, בסידני, בטורונטו, בוונקובר ועוד. אז אנחנו שולחים לאנשים, לחברים הטובים שסולידריים איתנו, את ברכותינו הערב. הרפורמה, חברים, תהפוך אותנו למדינה מצורעת. היא תבודד את ישראל בזירה הבינלאומית. היא עלולה להביא אותנו לפתחי בית הדין הבינלאומי, וכך תפגע בחוסן הלאומי שלנו. את המחיר נשלם אנחנו, האזרחים ותושבי הארץ הזאת. אז אני פונה כאן, מכאן הערב, לכל אוהביה של הארץ הזאת, ארץ שהושגה בקורבנות רבים. אל תיתנו להרוס את המפעל הקסום הזה, את הנס שהצלחנו לחולל כאן. חברות וחברים, אנחנו אזרחים מן השורה, בני הארץ הזאת, מכל הדתות והאמונות, גם שופטים וגם משפטנים וגם רופאים וגם אנשי אקדמיה וסטודנטים ונציגי עולם התרבות והאומנות וההייטקיסטים והכלכלנים ועוד ועוד, כולנו אזרחים שנאבקים למען הדמוקרטיה. אנחנו שנמצאים כאן הערב, ואלה שאיתנו בלב, חילונים ודתיים, גברים ונשים, אשכנזים ומזרחים, והנוער הנפלא שבולט כאן ברחבה הערב. כולנו מאוחדים במאבק הזה, מאוחדים במטרה, דמוקרטיה, דמוקרטיה. מאוחדים באהבת הארץ הזאת, יש בנו כוח, ואנחנו ננצח. דמוקרטיה. תודה רבה, ואנחנו ננצח. דמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה.
לא ניתן להם לשכוח למה אנחנו פה. חירות, שוויון, איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. איכות, שלטון. חירות, שוויון, איכות, שלטון. תודה רבה לחברת הכנסת לשעבר קולט אביטל. אני מתכבד להזמין את עורך דין תומר נאור, מנהל האגף המשפטי בתנועה לאיכות השלטון. ערב טוב. תודה רבה לכם שהגעתם לכאן הערב. ראשית, לפני שנתחיל, ליבנו עם משפחות הנספים הנרצחים, ומפה אני מבקש לאחל החלמה מהירה לפצועים ולפצועות. לפני, אפשר למחוא כפיים לזה, האמת, אני חושב שזו מטרה. לפני הכל, תודה. שלא נשכח שבסוף אנחנו עם אחד, למרות שמנסים לשסע ולהפריד בינינו. לפני כמה ימים שמעתי את הנאום של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שדיבר על כך שהרפורמות, כמו שהם קוראים להן, שהרפורמות האלה הן אלה שיביאו לחיזוק חוסנה של מדינת ישראל. ותהיתי לעצמי, ואני טועה גם עכשיו, על איזה חוסן בדיוק הוא מדבר. אדוני ראש הממשלה, חוסנה של מדינה לא נמדד בממשלה חזקה, חסרת מעצורים, כמו זו שאתם מתכננים לנו כאן, הוגי המהפכה. אדוני ראש הממשלה, חוסנה של מדינה נמדד בהפרדת רשויות, בפיקוח ובבקרה, בבלימת ניסיונות של כוח בלתי מוגבל לשלוט ללא כל הפרעה. חוסנה של מדינה נמדד ביכולת שלה לקיים מערכת משפט עצמאית, מערכת משפט שמקבלת החלטות ללא מורא ומבלי לערב שיקולים פוליטיים. אבל, אדוני ראש הממשלה, אם אתם רוצים לפגוע בחוסנה של המדינה, אתם בהחלט בכיוון הנכון. הדרך לפגוע בחוסנה של מדינה עוברת בהפיכת הליך מינוי השופטים להליך פוליטי, הליך שנשלט על ידי הממשלה, ביצירת קשרים פסולים ואסורים בין שופטים לבין פוליטיקאים, שופטים שיהיו חייבים את המינוי שלהם לשרים ולאג'נדות שלהם, לחברי המרכז ולבעלי ההון שמממנים אותם. הדרך לשם, אדוני ראש הממשלה, עוברת בהחרבת מערך הפקידות והשירות הציבורי שעליו עבדנו כל כך קשה 75 שנה. עשרות אלפי עובדי מדינה, וכל אחד בקהל מכיר מישהו או מישהי כזו, אנשים ישרים, הגונים, מסורים, שקמו יום אחד בבוקר וגילו שהמילה פקידים בישראל הפכה להיות מילת גנאי. הם אלו שמפריעים לכם למשול. אדוני ראש הממשלה, הדרך לפגוע בחוסנה של המדינה עוברת בפגיעה קשה בעצמאות היועצים המשפטיים. אלו שאחראים למנוע מקרי שחיתות שלטוניים עוד לפני שהחלו. ותרשה לי לספר לך משהו. אחרי 10 שנים בתנועה לאיכות השלטון, אני אומר לך באחריות מלאה, ליד כל נבחר ציבור שהורשע בשחיתות, תמיד, אבל תמיד, תמצא יועץ משפטי שנרמס, הושפל, הוזז הצידה, יועץ שפגעו לו בעצמאות. אדוני ראש הממשלה, הדרך לפגיעה בחוסנה של מדינת ישראל עובר בהחרבת המוסדות הממלכתיים שלנו, מוסדות שהם אי של יציבות, בשינוי סדרי עולם בצבא ההגנה לישראל, הצבא היקר של כולנו, הפיכתו לצבא פוליטי, הכפפתו לשר נוסף בעל סמכויות לא ברורות כל כך כמו שראינו,
בכוונה לאפשר מינוי קצינים בצבא הגנה לישראל על ידי פוליטיקאים מחוץ לצבא. בושה. הדרך לפירוק חוסנה של מדינת ישראל עוברת בפירוק המשטרה על ידי השר לביטחון לאומי. השר שמתכוון לערוך שינויים הרי גורל בתפיסת הכוח של משטרת ישראל, ויש פה שוטרים הערב בקהל ואתם שומעים. השר רוצה להעניק לעצמו כוח חסר תקדים בשליטה פוליטית על כוחות שיטור עד לרמת השוטר הבודד בשטח, וזה בושה. אדוני ראש הממשלה, הדרך לפגוע בחוסנה של המדינה עוברת בכוונה לפגוע פגיעה אנושה בשידור הציבורי, בתקשורת החופשית, בתקשורת העצמאית, ביכולת שלנו האזרחים לצרוך מידע אמין ואמיתי על השלטון. והדרך לשם, אדוני ראש הממשלה, עוברת דרך תיקון פרסונלי חסר בושה של חוק יסוד. תיקון שכל תכליתו היא להכניס עבריין מורשע שגנב מהקופה הציבורית בעודו מכהן בתפקיד ציבורי, עבריין מורשע אל תוך הממשלה שלנו, וזו בושה! ומעל הכל, הדרך לפגוע בחוסנה של המדינה היקרה שלנו מגיע בצורה של D9 שמאיים לדרוס את כולנו. כן, אדוני ראש הממשלה, אדוני שר המשפטים, אין לכם באמת רצון להידברות, הסכמה רחבה, אין פה רצון לתיקון אמיתי של המערכת. לא. יש פה רצון לדרוס, להשפיל, להביס, לבזות אותנו. יש פה רצון להראות לכולנו מי ניצח. להראות לכולנו כבר היום איך נראית ממשלה דורסנית, חסרת מעצורים. ממשלה שיוצאת משליטה. אדוני ראש הממשלה, למעלה מ-300 כלכלנים כתבו לך השבוע שהמהלכים שאתה עושה עומדים לפגוע פגיעה אנושה בחוסנה של המדינה שלנו. אף משקיע לא ירצה להגיע למדינה שבה נפגעת עצמאות מערכת המשפט. אולי הגיע הזמן לעצור, לעצור ולהקשיב לקריאה שלהם. אולי הגיע הזמן לעצור ולהקשיב לקריאה של מאות פרקליטים בשירות המדינה, לקריאה של אלפי עורכי דין, של אלפי סטודנטים, של אמנים, של אנשי תקשורת, של רופאים, של אנשי חינוך, אדריכלים, מרצים, אנשי הייטק, לקריאה של אנשי ביטחון לשעבר ושופטים לשעבר ויועצים משפטיים לשעבר ופוליטיקאים לשעבר, גם מהליכוד, אנשים ונשים שהקדישו את חייהם למדינה המופלאה שלנו. אדוני ראש הממשלה, אולי כדאי להקשיב לרגע לקריאה של מאות אלפי ישראלים שיצאו גם בערב קשה זה לרחובות. כאן ובקפלן, בירושלים, בחיפה, בערים נוספות. אולי כדאי שתקשיב לנו. אני מסתכל על הקהל המדהים שיש פה הערב. אני לא רואה פה אליטות. אגב, אני גם לא רואה פה שמאל או ימין או דתיים או חילונים או כל שסע אחר שמנסים לשסע בנו כבר יותר מדי שנים. לא. אני רואה פה אזרחים מודאגים, אזרחיות מודאגות, שחוששים וחוששות לעתיד המדינה שלהם. כבוד ראש הממשלה, אדוני שר המשפטים, אנחנו הערב קוראים לכם, הגיע הזמן לעצור את הטירוף. מי שבאמת רוצה לתקן את המערכת,
מי שרוצה להוריד את העומסים בבתי המשפט, להפוך את השופטים למקצועיים יותר, למנוע עינויי דין, להפוך אותה טובה ונגישה יותר לאזרח הקטן, ימצא אוזן קשבת. גם בקהל הזה, האמינו לי. רוצים לתקן? בואו נעשה את זה ביחד. נתקן את מה שצריך תיקון. אם נלך בנתיב הזה, אנחנו איתכם. אבל אנחנו לא ניתן לכם לחרב את שיטת המשטר הישראלית במהלך שאין לו שום קשר לתיקון, אלא כל כולו נעשה במטרה לתת כוח אדיר חסר מעצורים לממשלה, בטח שלא בתקופה שבה הממשלה מראה לנו בכל יום כמה אנחנו חייבים שיהיה פה כוח שירסן אותה. אדוני ראש הממשלה, ייצרו את הטירוף, בואו נמצא את הדרך לעבוד ביחד. ורגע לפני שאני מסיים, ותסלחו לי שאניח לרגע את כובע המשפטן בצד, ואדבר לראשונה בחיי על במות כאלה, כאבא. לפני 7 חודשים נולד בני הבכור בארי. תודה. כשהוא נולד הבטחתי לו שאמשיך לעשות הכל כדי שתהיה לו מדינה טובה יותר לחיות בה. ובגלל זה, בזכות זה, אין לי, לא הערב ולא בשבוע הבא, לא בגשם ולא בשמש, אין לי את הפריבילגיה לשבת בבית ולא לעשות כלום. אין לנו את הפריבילגיה, לא למי שנמצא כאן ולא למי שצופה בנו עכשיו, אין לנו את הפריבילגיה משום שאין לנו ארץ אחרת. יש לנו רק ברירה אחת, והיא להילחם על הבית שלנו, בשביל שתהיה לנו ולילדים שלנו מדינה טובה יותר לחיות בה. תודה רבה לכם שהגעתם הערב. תודה רבה לעורך דין תומר נאור, מנהל האגף המשפטי בתנועה לאיכות השלטון. בין הנאומים, כמה צלילים של תקווה, אני מתכבד להזמין את דורון רפאלי. טוב, למי שלא מכיר אותי, אותנו, אנחנו באנו היום בכלל לתופף, אנחנו להקת טררם. היינו אמורים לתופף, מי שמכיר אותנו והיה בהפגנה או שתיים יודע שאנחנו בדרך כלל נותנים את הפסקול החזק והאנרגטי, אבל היום, לאור כל מה שקרה, השארנו את התופים למטה, ובכל זאת אנחנו רוצים... תודה רבה. בכל זאת אנחנו רוצים קצת צלילים, ככה לשבור את מה שנאמר כאן ויאמר כאן. אני חושב ששירים עושים את זה יותר טוב מכל דבר. אבל אנחנו מבקשים שתשירו איתנו. פשוט בחרנו 2 שירים ישראלים משובחים במיוחד. ותשירו איתי. אני דורון רפאלי, זאת עדן רפאלי, וגלעד חצב מנגן פסנתר. בסוף היום התיישבתי לי על אבן, זה זמן שמבקש לשקוע ולחלום, וכל אותם דברים שאת אוהבת היו כבר אהובים עליי בסוף היום. בסוף היום הסתכלתי בעיניי, גיליתי לי מראה דמותה של ילדותך, שבילי אפר לבנים של רגליך, בנוף חלקת הארץ שהיה ביתך.
תשאירו את זה למדינה היפה שלנו. קרן שמש מאוחרת בשערך יפה שלי, עבדו לי עקבותייך, לא מוצא אותך מאז בשום מקום, זה לא מרגיש בסדר בלעדייך, וזה תמיד ברור יותר בסוף היום. אני רוצה לקרוא לבמה לארנון פרידמן. אנחנו נעשה שיר של מאיר בנאי. ככה, מחשבה על ירושלים.
תודה רבה לדורון רפאלי וארנון פרידמן. שר המשפטים יריב לוין לא רוצה לשמוע ולא רוצה להקשיב לאף אחד מהמומחים. משפט זה משהו שכל אחד יכול להתעסק בו, כל אחד יחשוב ויעצב לפי דעתו, אבל אנחנו אומרים לו, כבוד השר, יש אנשים שזה המקצוע שלהם, יש אנשים שזה התפקיד שלהם להגיד איך זה נראה, איך מחוקקים חוקים, ויש אנשים שיודעים להתריע על התפוררות של דמוקרטיה, וזה בדיוק מה שהם עושים. אני מתכבד להזמין את פרופסור יניב רוזנאי, מומחה למשפט חוקתי מאוניברסיטת רייכמן. אני מבקש תחילה להביע צער עמוק ולהשתתף בכאבן ובאובדן הבלתי נתפס של משפחות הנרצחים ולאחל החלמה מהירה ומלאה לפצועים. כולנו עם אחד וכולנו חולקים את הכאב. אני מדבר פה היום כי אני, ולא רק אני, אלא מאות אנשי אקדמיה מתחומי המשפט ומדע המדינה חרדים מההשלכות ההרסניות של המהפכה המשטרית. אני פה כי לא מדובר ברפורמה במערכת המשפט. מדובר במהפכה משטרית של ממש, שבה לרשות אחת, הממשלה, יהיה צ'ק פתוח לעשות כל מה שהיא רוצה. זה לא עניין של ימין ושמאל, חברים. זה עניין של מגבלות על הכוח השלטוני. אם לואי ה-14 הכריז לתסמואה, המדינה זה אני, אחרי המהפכה המשטרית, הממשלה תוכל להכריז ללואה סמואה, החוק זה אני. אבל משטר דמוקרטי בריא הוא כזה שיש בו איזונים ובלמים, שלטון חוק, עצמאות שיפוטית וזכויות יסוד. השינוי המהפכני המתוכנן יוביל לקריסה של כל אחד מאלה ולפגיעה קשה בזכויות של כל אזרחיות ואזרחי ישראל, דתיים וחילונים, ערבים ויהודים, נשים וגברים, להט"בים וסטרייטים, כולם בסכנה. אם הממשלה תמנה את השופטים ואת היועצים המשפטיים ותסרס כל ביקורת שיפוטית אפקטיבית, ישראל תהפוך במקרה הטוב לדמוקרטיה חלולה ובמקרה הרע למשטר שאינו דמוקרטי. לכן לא מדובר ברפורמה במערכת המשפט. מדובר בחתירה תחת ערכי מגילת העצמאות וערכי היסוד של המדינה כיהודית ודמוקרטית. אנחנו פה היום בשם הסולידריות ולא בשם הפילוג. אנחנו לא נגד, אנחנו בעד. אנחנו נאבקים בעד שמירה על המרקם החברתי של העם שכולל את כולנו, ושמירה על המנגנונים השלטוניים של המדינה. אפשר ואפילו נדרש להגיע להסדרה מאוזנת של היחסים בין הרשויות, אפילו כזו שתזכה להסכמה רחבה בציבור. אבל זה לא מה שמונח על השולחן. מקדמי המהפכה מבקשים להביא לפתחנו את השינוי החוקתי הכי קיצוני והכי דרמטי שנעשה מאז קום המדינה, בהליך בזק, בלי דיון ציבורי או דיון מקצועי ראוי, ובלי ניסיון לגבש הסכמה רחבה בהידברות. ככה לא בונים חוקה. אומרים לנו, שמחו עלינו, לא נפגע בזכויות. ואני אומר, עיצוב חוקתי לא מבוסס על תרבות של סמוך. אומרים לנו,
אל תצעקו זאב זאב. ואני אומר, אם זה נראה כמו זאב, הולך כמו זאב, ועושה קולות של זאב, כנראה שזה זאב. אומרים לנו, אי אפשר למשול בגלל בית המשפט. ואני אומר, בית המשפט לא מפריע למשול. מאז שנת 1992, השנה שבה נחקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הכנסת חוקקה 4,000 חוקים. 4,000. בית המשפט העליון התערב ב-22 הוראות חוק. ב-30 שנה. על זה עושים הפיכה משטרית? אומרים לנו שיש לבית המשפט כוח בלתי מוגבל. ואני אומר, אני לא מכיר דמוקרטיה שהפכה למשטר שאינו דמוקרטי בגלל ביקורת שיפוטית של בית משפט. אבל אני מכיר לא מעט דמוקרטיות שקרסו בגלל רשות מבצעת חזקה מדי, ולשם בדיוק מובילים אותנו. אומרים לנו שהשינוי נועד רק כדי שנהיה כמו דמוקרטיות אחרות בעולם. שקר. אז אני אומר, אין עוד אף דמוקרטיה בעולם שיש בה את השינוי המשטרי שמוצע עכשיו אצלנו. בבקשה, שהממשלה תבחר כל מדינה דמוקרטית בעולם, כל מדינה, ותאמץ את הדרך שבה בוחרים שם שופטים ובית המשפט מפעיל ביקורת שיפוטית. אבל יחד עם כל יתר המנגנונים, עם חוקה מלאה, עם מגילת זכויות, כל יתר ההגנות שיש לאזרח מפני הכוח השלטוני, כמו כל דמוקרטיה נורמלית. בכל המדינות הדמוקרטיות בעולם יש מנגנונים שנועדו להבטיח הגנה על זכויות ולוודא שהכוח הפוליטי לא מרוכז בידי גוף אחד. ישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה בעולם, היחידה, בלי מנגנונים כאלה. המנגנון היחיד שיש לנו שיבלום את הכוח השלטוני זה מערכת המשפט והייעוץ המשפטי. ובדיוק אותו מבקש הגוף הפוליטי להחליש עד היסוד. אומרים לנו שאלו שמקדמים את המהפכה הם שמרנים במרכאות. ואני אומר, אלו המקדמים את השינוי הם לא שמרנים. שמרנות היא שינוי הדרגתי תוך שמירה על הקיים. שמרנות היא תפיסה של ממשל מוגבל. אלו הם רדיקלים שמבקשים לעשות שינוי מהפכני ולהוביל אותנו לממשל שהוא בלתי מוגבל. אומרים לנו שהשינוי נדרש כדי לחזק את הפרדת הרשויות, לחזק את אמון הציבור במערכת המשפט, לחזק את המשילות ולחזק את הדמוקרטיה. ואני אומר, שקר. אם המהפכה המשטרית תעבור כמו שהיא, לא יהיה פה לא אמון ציבור במערכת משפט שעברה פוליטיזציה, לא משילות, אלא שחיתות והיעדר יציבות. לא הפרדת רשויות, כי כל הכוח ירוכז ברשות המבצעת, ולכן גם לא דמוקרטיה ליברלית. לסיכום, אני קורא לממשלה לעצור. אל תחתרו תחת ערכי מגילת העצמאות. אל תהרסו את עמודי התווך של ישראל. אל תכניסו את הפצצה החוקתית המתקתקת הזאת לספר החוקים של המדינה. תודה.
שלטון, חוט שלטון, חירות, שוויון, איכות שלטון, חירות, שוויון, איכות שלטון. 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 אני רוצה להודות לפרופסור אוזנאי, מומחה למשפט חוקתי מאוניברסיטת רייכמן. לפעמים צריך לעמוד על במה ולצעוק את הדברים כמו שהם מול אלפי ועשרות אלפי אנשים, כדי שגם שם בשלטון ישמעו את הדברים כמו שהם. בלי מערכת משפט חזקה אין דמוקרטיה. אני מתכבד להזמין את פרופסור חגי לוין, רופא מומחה בבריאות הציבור, ממחאת הרופאים החלוקים הלבנים. ערב טוב. ראשית, אני מבקש להשתתף בכאבן ובאבלן של משפחות הנרצחים ולאחל החלמה מלאה לפצועים. אני נפעם מכם ומכן, ההמונים שיצאו למחות גם הערב. כאן בתל אביב וברחבי הארץ וברחבי העולם. חשוב לי שתדעו שאתם מגנים לא רק על הדמוקרטיה, אלא גם על הבריאות. כי בלי דמוקרטיה אין בריאות. תחזרו אחריי, בלי דמוקרטיה אין בריאות. בלי דמוקרטיה אין בריאות. אני גאה לדבר כאן כרופא, כאזרח, בשם מחאת החלוקים הלבנים של הרופאים והרופאות. כל הכבוד לכם. ושל כל המטפלים והמטפלות. יצאנו לרחובות, מבתי החולים, מהמרפאות, מהמעבדות, כדי להגן על בריאות הציבור והרפואה בישראל. זוהי חובתנו להתריע בפני הציבור בישראל כי תוכנית הממשלה תעלה בחיי אדם, תפגע בבריאות הציבור, תפגע בחיים עצמם. בושה, בושה, באמת בושה. זה לא רק בעתיד, פעולות הממשלה כבר פוגעות לא רק בציפור הנפש שלנו, המדינה שלנו, אלא גם בבריאות הנפש
של הציבור הסובל מלחץ וחרדות עקב הבליץ הנוראי של הממשלה כנגד הדמוקרטיה הישראלית, כנגד החברה הישראלית. כפי שאנו הרופאים נאבקים למניעת אלימות, כך עלינו לפעול למניעת אלימות פוליטית. תוכנית הממשלה פוגעת בכולנו, ללא הבדל דת, גזע, מין או עמדה פוליטית. היא פוגעת במיוחד באוכלוסיות העניות והמוחלשות. תזכרו, בלי דמוקרטיה אין בריאות. בלי דמוקרטיה אין בריאות. בלי דמוקרטיה אין בריאות. כחוקר, כאפידמיולוג, אני יכול לספר לכם שהמחקרים בעולם מלמדים כי פגיעה בדמוקרטיה מקצרת את תוחלת החיים ופוגעת בבריאות. במחקר בקרב 96 מדינות נמצא קשר מובהק בין מדדי דמוקרטיה לבין תמותת תינוקות, תמותת אמהות ותמותה ממחלות לב וסוכרת. בהשוואה בין 170 מדינות נמצא כי דמוקרטיזציה מעריכה את תוחלת החיים. דמוקרטיה, דמוקרטיה. בלי שומרי סף אין בריאות. תוכנית הממשלה לחיסול שומרי הסף תוביל לפגיעה אנושה בבריאות הציבור ובזכויות האדם, כולל בזכות לשירותי רפואה. מטרת התוכנית היא להשיג כוח שלטוני ללא שום מעצורים. לכן הממשלה רואה בכל שומרי הסף יריבים ויצאה כנגדם במתקפה. חיסול שומרי הסף משמעו דריסת העצמאות המקצועית של הרופאים ושל מערכת הבריאות על ידי פוליטיזציה ואינטרסים זרים. חיסול שומרי הסף יפגע באיכות השלטון ובאיכות הרפואה. בלי איכות אין בריאות. הממשלה יצאה במתקפה גם נגד שאר הגורמים המגנים על בריאות הציבור. הדרג המקצועי, האקדמיה, ארגוני החברה האזרחית, ארגוני העובדים והתקשורת החופשית, כולל תאגיד השידור הציבורי. בושה, בושה. הציבור לא רוצה ממשלה שמשרתת רק את עצמה. הציבור בישראל רוצה ממשלה שמשרתת את הציבור. הציבור לא רוצה ממשלה שרודה בציבור. מכלול הצעדים הוא דורסני והרסני לבריאות, ולכן אינו לגיטימי. תוכנית הממשלה תגרום לדיכוי חיסוני של הדמוקרטיה הישראלית. לא תהיה הגנה על זכויות האדם מפני זיהום תהליך קבלת ההחלטות על ידי אינטרסים זרים. אם תוכנית הממשלה תעבור, היא תעקר לחלוטין ובאופן בלתי הפיך את היכולת להגן על בריאות הציבור ותשתיק לחלוטין את הציבור ואת שומרי הסף. פרופסור נחמן אש התריע מפני חיסול תפקיד היועץ המשפטי במשרדי הממשלה. בהיעדר ייעוץ משפטי אין הגנה על חלוקה שוויונית והוגנת של המשאבים הציבוריים, כולל שירותי רפואה, לכולם ולא רק למגזרים מסוימים. בושה. בושה. בושה.
בהיעדר מערכת משפט עצמאית, אין לציבור סעד במקרה של אפליה בשירותי רפואה, פגיעה בזכות לטיפול רפואי או חשיפה לזיהום בלתי סביר. בעבר בית המשפט העליון הגן על זכותן של נשים שאינן נשואות לטיפולי פוריות. בלי סבירות אין בריאות. ביטול עילת הסבירות יאפשר לרשויות לקבל החלטות בלתי סבירות ללא שקילת שיקולים בריאותיים. ראינו באסון מירון את התוצאה הטרגית וחסרת האחריות של פוליטיזציה והתעלמות מהשיקולים המקצועיים. הסיכון לאסונות יעלה עם הסרת הבלמים. בלי חירות אין בריאות. אין בריאות. בלי חירות אין בריאות. בלי חירות אין בריאות. פסקת ההתגברות תגבר על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. חוק זה מבטיח כי כל אדם זכאי להגנה על חייו, על גופו ועל כבודו. פסקת ההתגברות תסיר הגנה זאת. בלי שוויון אין בריאות. בלי שוויון אין בריאות. בלי שוויון אין בריאות. אנו הרופאים נשבעים לעזור לכל אדם. אנו מאוחדים בהתנגדות לכל אפליה בטיפול רפואי. אנו מתנגדים לרוח הרעה הנושבת מהממשלה. המעודדת אפליה בטיפול הרפואי. אנו מתנגדים להתערבות פוליטית בקשר הקדוש שבין המטפלים למטופלים. האמירות הגזעניות מתורגמות למעשים מבישים. בושה, בושה. חובתנו להגיד עד כאן. האפליה והגזענות מנוגדות לערכי היהדות עליהם חונכנו. כולנו מחויבים לציווי המקראי, לא תעמוד על דם רעך. מצווה זאת עוגנה בחוק בישראל, לפיו חובה על אדם להושיט עזרה לאדם הנמצא בסכנה חמורה ומיידית לחייו, לשלמות גופו או לבריאותו. ברוח זאת חובה על כולנו להושיט עזרה לחברה הישראלית הנמצאת בסכנה חמורה ומיידית. בלי הציבור, בלעדיכם אין בריאות. בלי הציבור אין בריאות. בלי הציבור אין בריאות. זה הזמן להתעורר. אנו מנוסים במאבקים על חיי החולים, גם כנגד כל הסיכויים. אנו הרופאים נלחמים על חיי הדמוקרטיה. אנו מוכנים למאבק ארוך בכל האמצעים הלא אלימים. זמנים בלתי שגרתיים מחייבים אמצעים בלתי שגרתיים. לא נשתוק. לא נשתוק, לא נשתוק, לא נשתוק. כי כפי שלמדנו, שקט בעת הזאת הוא רפש. תודה לכם שבאתם הערב. תודה למיליוני הישראלים שתומכים במאבק למען ישראל. מכל שכבות האוכלוסייה הישראלית. עוד לא אבדה תקוותנו. תודה רבה.
תודה רבה לפרופסור חגי לוין ממחאת הרופאים החלוקים הלבנים. אני רוצה להודות לכולם ולכולן שהגעתם לפה להודות, אבל גם להזכיר, זו החובה של כולנו. זה תלוי בכולם, בכל אחד ואחת מהאנשים שנוכחים בכיכרות, בצמתים, בדרכים. אנחנו נמשיך להפגין ונמשיך להילחם על הדמוקרטיה. דמוקרטיה לפני הכל. נעבור לשירת התקווה. תודה רבה, אנחנו מזמינים את הציבור היקר להצטרף לצעידה ברחוב קפלן. ערב טוב שיהיה לכולם, נתראה פה גם שבוע הבא.